גוי, משהו קורה תופס לו בזמן, משהו חדש מתחיל אצלי. עכשיו מישהו מוכר עומד ומסתכל, אמצע הרחוב מישהו אוכל, כמה רעשים הופכים כבר למקצת, משהו חדש מתחיל אצלי. עכשיו תמיד בזמן והם הולכים בלהמון ומגניחים וסיפורים הכל עוד אפשרי. היי פתאום אתה אבלס, תפתח עיניים. אבלס, תפתח עיניים. תפתח עיניים. משהו חדש מתחיל אצלי. עכשיו ברוך מתוקים מציץ מהחלון, שם המרחקים עולה כבר אור ראשון, משהו חדש מתחיל אצלי. עכשיו תמיד בזמן תודה רבה. כיוון שקיבלתי את רשות הדיבור, אני בבקשה רוצה להעביר את זה קצת לקהל. סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב מזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, יהיה לנו, יהיה לנו, יהיה לנו לכל ישראל, יהיה לנו, יהיה לנו ולכל ישראל, פרעה מלך ישראל, חי קיים. יש לי תחושת ספר בראשית כשאני עומד פה במקום הבתולי הזה, ואני נזכר שהאדם וחווה התחתנו, ויש לי זה חוזר. אדם ועדווה נמצאים בגן העדן, מאחורה יש זיתים כך שאין סיכוי לעץ הדעת, אין פה פשלות, זה רק קדימה. אז תגשימו את זה לצד הטוב ביותר. באותה תורה מתחיל בבראשית, וזה מסתיים בפרשיות כי תצא, כי תבוא, ניצבים וילך, האזינו, וזאת הברכה. אולי אנחנו לא זוכרים את הסדר, אבל יש פה איזה משהו מעבר. כי תצא, כל אחד יוצא מביתו, וכי תבוא לבית המשותף. שתי אנשים, ישנם שתי אפשרויות להתנהל. אפשרות אחת, ניצבים, כל אחד ניצב על דעתו, לא מתגשר, לא מתפשר, זה לא מחזיק מעמד. פרשה שאחרי זה וילך. אבל אם זה האזינו, שזה האזנה, הקשבה, אכפתיות, הדדיות, רצון טוב, ואתם לעומק עד כמה שראיתי, אז פרשה הבאה זה וזאת הברכה. אז נברך אתכם שיהיה לכם הרבה ברכה בבית, ולסבים ולסבתות בעזרת השם. המון, המון, המון מתוך בריאות. נתחיל את ה... סברי מרנן, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר עשה
אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו על עריות, ואסר לנו את הארוסות, והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה בקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. אדם, אתה שותה? בן אדם. מבקש מהאימא. הבוקר רק התחיל, יהיה לכם הזדמנות להמשיך לשתות. טבעת. טבעת, אנחנו מסתכלים שהטבעת שווה פרוטה, ויש אמירה מאחורי. אני חושב שזה שווה פרוטה עם קצת שעות נוספות גם כן. אבל יש אמירה מאחורי השווה פרוטה. הרצון הכנה והאמיתי להיות יחד, להתחתן, להינשא, מסתמל בכך שזה שווה פרוטה. גמרנו, אנחנו רוצים להיות ביחד. זה לא בגלל השווי, זה בגלל הביחד. אז אנחנו מסתכלים, זה שווה פרוטה. בבקשה. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. בסימן טוב ובמזל טוב, בסימן טוב ומזל טוב בשעה טובה מוצלחת, בשישי בשבת 30 לחודש תשרי, שנת 5894 לבית העולם במוצא אזורית רמת נגב, בחוות מעיין הנהורים. תיבנה ותיכוננה נעשה דרך החתן היקר בן דוד ברוך למשפחת קלינגר. אמר לדק קלטה שלה ושפיר תבלת חן מרת אדווה בת אהוד משפחת מוברמן. ולילית וגדת משה וישראל וענה במראה ובסייעתא דשמיא. פלח והוקיר ואזון ואפרנס וחקר והסוהר וסייעתא חקר חלגו ויהודאין. דפלחין ומוקרין עד נשהון בקושתה ויעלו לכם ובתולכי כסף וזוזה מתן דחדו לכם עלי מזונייכי וכסותייכי וסיפוקייכי ומידת כרעה והוסיף לחתן מגילי עד של הסך הכל 520,000 שקלים כמניין 10 פעמים בן כפול 10 בן זכר לשנה הבאה בעזרת השם בבת כל בגדיה וחפציה שייכים לה וקנינה מיד לך איתן את הסכינה נאמר הרב את הסכינה לא זה שבוע רבנו וקנינה ביד הרי אני מתחייב לקניין בכל החיובים הכתובים בכתובה. וקנינה ביד החתן נזכר ביקר כשר והכל שריר ובהיר ואמת ויציב ונכון וקיים. קח את הכתובה החתן יקר, מסור אותה לכלתך ואמור לה הרי זו כתובתך. הרי זו כתובתך. בדרך כלל הצלמים מבקשים שתחזיקו יחד. הצלמים, יחד. מנהג ארץ ישראל לחייך למצלמה. אני רואה שהם מהמחמירים. שבע ברכות. חתן וכלה יקרים שוב שימו לב לברכות, לכוון לצאת ידי חובה ולענות אמן בסיום הברכות. סברי מענן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל בא לכבודו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, יוצר האדם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר יצר את האדם בצלמו, בצלם דמות תבניתו והתקין לו ממנו בנזר עד עד. ברוך אתה אדוני יוצר האדם, סוס תסיס ותרגל עקרה, בקיבוץ בננה תוכה במהרה ושמחה. ברוך אתה אדוני שמח ציון ובניה, שמח תשמח רעים אהובים, כשמחך יצירך בגן עדן מקדם. ברוך אתה אדוני משמח חתן וכלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה, גילה רינה דיצה וחדווה, אהבה ואחווה, שלום ורעות,
מהרה אדוני אלוהינו יישמע בערי יהודה וחוצות ירושלים. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל מצלות חתנים מחופתם ונערים משתי נגינתם, ברוך אתה אדוני מקדם משמח חתן וכלה. שותה ועומד לידך זו אדווה, מעכשיו זו אשתי. תתרגל לסטטוס החדש, זה שם יפה. ואם תאמר אשתי היקרה תראה שזה גם עובד. תן לה. ניגש לשבירת הכוס. שבירת הכוס מסמלת, כולם שרים אחר כך ואיזה יופי, אבל זה מסמל את חורבן הבית, שהשמחה לא שלמה לחלוטין, כל עוד שירושלים לא בנויה ועומדת על תילה. בכל אופן, אנחנו נתחיל באיזשהו שיר הכנה עד שבין... שישו את ירושלים גילו בה כל אוהביה כל אוהביה, שישו את ירושלים גילו בה כל אוהביה, על חומותייך דוד הפקדתי שומרים כל היום וכל הלילה, על חומותייך דוד הפקדתי שומרים כל היום וכל הלילה. כאילו בא יפה קלמן, אם אשכחך ירושלים, תשכח לשוני, ימיני, תשכח לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא על ירושלים, על ראש שמחתי. Just trust